בעקבות אסון עברונה, רשות הטבע והגנים החלה בתוכנית ניטור מאוד רחבה בניהול המארג ששייך לאוניברסיטת תל אביב. התוכנית הניטור מכילה מגוון רחב של חוקרים מתחומים שונים כגון מדעי הקרקע, הצמח, בעלי החיים. זה מחיות בתוך הקרקע לשיחים, לזוחלים, ציפורים, צבעים ועצי שיטה. מתוך תוכנית הניטור מצאנו שהאיום העיקרי הוא על התחדשות עצי השיטה שמין מפתח במערכת האקולוגית, וללא עצי השיטה, ללא דור חדש של עצי השיטה, מערכת האקולוגית של עברונה תקרוס, ואיתה הצבעים ושאר החיות שנתמכות על ידי העצים המיוחדים האלה.